את עושה? מה את עושה? היי, באתי לנסיעת מבחן עם אביתר הטורבו. על ההגה יש לך שליטה על מערכת המולטימדיה, ותוכלי לשלוט בה על ידי הנחיה קולית. יש מצב לנסות אותו בשטח? בטוחה. בוא ננסה. לאט, כן, הכל טוב. לאט, לאט. תודה עליי, בוא פנייה! אחלה טורבו. לא טורבו, לא רוצה שום דבר! נורמלית! רוקסי, נעים מאוד. הנדסאית רכב ונהגת מרוצים. יאללה, שחרר!